יש הפן בובות, יש עקב אותם. יש עוד. מה יש בכחול? פה אין, פה יש. תראה הבובות. נכון, לא יודע בעצם. אני חושבת. תקי את העוז בצבנה. אוי, זו תחפושת. תחפושת של שפן. נכון. זה שפן. תקל, יש... בוא נמין את אותם. הנה מקום. רוצה עוד? יש לי עוד. יש עוד לא יש עוד מצאת עוד יפה ועוד יש עוד נפתח עוד בובות ועד איך פרסת עוד בובות למוריה למוריה עוד בובות ובלינדה בלינדה את רוצה גם להביא לה? יאללה, תביאי גם לבלינדה. ולמי עוד? לחבר. מה עם ניצן? מה עם ניצן? אין ניצן! למה לא לניצן? יש בלינדה. יש בלינדה? ניצן לא נמצאת היום? תקי, יש עוד. מה זה? זה גם ידה. תביא לראות. כאן. שימי למצלמה, תראי למצלמה. תראי למצלמה. אבא. מה? אם זה דומה ל... זה דומה לזה. הנה. נכון, זה דומה לזה. ביחד. זה הכוכיות. אוקיי, תפתחי עוד. אבא. מה? אבא, אני רוצה... אני... אבא, לקפוץ. אבא, אני לא יכולה להגיע. אבל מה יקרה עם כל הצעצועים שלנו? לא. מי יפתח את כל הבובות? לא לשכח. מי יפתח את כל הבובות? אנחנו. יאללה, תקדם, תפתחי. אתה. אני? אתה ביחד. יאללה, בואי, שבי שם. אני בא אליה. שבי. שבי, מיני מאוס. מה מיני מאוס? את מיני מאוס. לא, בחוצה שלי. נכון. בואי נפתח. תפתחי. לא. בואי נפתח את זה. וואו גם אי בובה זה לא דומה תגידי למצלמה זה לא דומה, נכון? תראי למצלמה זה לא דומה, זה דומה וזה דומה זה לא דומה אבל אני את רוצה כאלו אין מקום תקל, אין מקום תקל כולם. אבא. מה? עליך. עליי? אז מי יפתח את המתנות? אתה. אני? אז בואי. אתה.
תשבי שם, אני אשב לידך. תשבי שם. תשבי שם, אני אשב לידך. אני אשב פה. אני פה, אני פה. אולי פה, אבא פה. פה, אז אני לא רואה מה יש. בואי, תפתחי. יש לו סרט על הראש? תראי לראות. יש לו כבשה קטנה. תראי. הוא מרזיק כבשה קטנה. מה? אני לא רוצה. מה את לא רוצה? אני רוצה להראות אותו. תביא אותו. לא. איפה הוא? איפה הילד עם הכבשה הקטנה? הנה. תביאי. את מחביאה אותו ממני? אז אני... לקח לי את הילד עם הכבשה. כבשה קטנה. זה שלי. זה שלך? טוב. חפן. גם זה דומה. אבל זה שלי. זה לא שלך. תקר כאן זאת. זה לי לא אותו. יש לך פיפי? יש לך פיפי? כן. כן? כן? לא. אז מה? כאילו. צריך לעשות פיפי בשורתי? לא.